דרך אגב, אני רוצה רק לזרוק לכם איזה טיפ קטן, שבטנטרה אומרים, כשגבר ואישה מגיעים ליחסי מין, אז השגיאה הקלאסית היא שהגבר עכשיו נסה להגיע לעברי מין, והאישה ישר צריך לחבק אותו עמוק. שניהם סובלים לה. ובטנטרה אומרים, צריך לפעול הפוך. האישה צריכה לשים לו יד פה ולהגיד לו, הכל בסדר, עיקר, אני מכירה בו, תרגע, יהיה בסדר. תתפלאו כמה זה מרגיע גבר. אני אשר תגרד לו פה. מסאז' קטן פה כדי שאתה יכול להשתגיע. הוא מרגיע אותו. לעומת זאת הגבר, במקום לנסות לחפור, תחבק אותה פה. תראה הרגישה שאתה אוהב, שאתה נוכח, שאתה שמה. כל הדברים הסתדרו, זאת אומרת, בדיוק הפוך, כל אחד צריך לתת מה שהשני רוצה, לא מה שאתה רוצה.